שונא את הקריפר שבמערה, צועק ובורח כמו בחורה, תמיד חי בפחד ואין לי מסתור, והוא מתפוצץ לו, כן הוא מתפוצץ לו. רוצה לחקור? לא לחיות בפחד, אפילו שתמיד אפשר לשחק ביחד. רציתי לגדל פרחים ולשמוח, אבל במקום אני עסוק רק בלברוח. סך הכל רציתי לאכול, רצחתי תרנגול, ואז פתאום אני נדפקתי בגדול חוץ משווארמה, יש לי גם קרמה. אחרי הכל רציתי רק לשלוט על המערות ולקלוט שאין לי שום דבר בכיס, די נדפקתי פה, כבר אין לי בסיס. הקפתי כבר הכל, נשאר לי רק פסקול, והטבע ממשיך אותי לגדול, כי הקריפר לא שם פס ואני יוצא מובס. אני לא יכול לישון מאז היום הראשון, כבר קורס לי האישון, וכל זה קורה בגלל שאני שונא את הקריפר שבמערה, צועק ובורח כמו בחורה, תמיד חי בפחד ואין לי מסתור, והוא מתפוצץ לו, כן הוא מתפוצץ לו, וזה לא פייר. לא השחקן הכי טוב, אבל מישהו אמר לי פעם שלחיים שלי במיינקראפט אין הרבה טעם. אתה חוצב לבד בתוך המנהרה, ופתאום אתה שומע את הצליל הנורא, ואז לא תבין מה קורה סביבך, ותעדיף להיות בבית, בתוך המיטה. לא תספיק למצמץ והקריפר יתפוצץ, ולך כבר אין סיכוי להיחלץ, אז אתה עף באוויר ונדפק בקיר. אתה לא מבין מה קרה בכלל, ואז אתה קולט שזה היה הנבל. נמאס לך להיות הקורבן בסיפור, מעכשיו הקריפר גמור. הקריפר שבמערה, צועק ובורח כמו בחורה, תמיד חי בפחד ואין לי מסתור, והוא מתפוצץ לו, כן הוא מתפוצץ לו, וזה לא פייר. אולי תחשבו שאני משוגע, אבל אני הולך לגרום לכך שיפגע, לצאת מהימים של הסבל ולגרום לקריפר רבל. אז לקחתי את החרב ויצאתי בערב, חיפשתי אחריו בלי הפסקה, אבל הוא כמו תמיד מאחוריי חיכה. אז הסתובבתי לאחור כמו גלדיאטור ועשיתי בו חור. זה לא עזר כמה שהוא ניסה, כי אני תמיד הדפתי חזרה. הצלחתי להכות בלי לעזות, והוא המשיך לנסות להתפוצץ, אבל אני את הסיוט כבר רוצה לנפץ. כל הסבל שלי עומד להיגמר, וכשהגעתי לכאן אני לא מוותר. רואה אותו נופל אבל לא מזלזל, בכל זאת אני עדיין שונא את הקריפר שבמערה, צועק ובורח כמו בחורה, תמיד חי בפחד ואין לי מסתור, והוא מתפוצץ לו, כן הוא מתפוצץ לו. שונא את הקריפר שבמערה, צועק ובורח כמו בחורה, תמיד חי בפחד ואין לי מסתור, והוא מתפוצץ לו, כן הוא מתפוצץ לו, וזה לא פייר.